כמדי שנה גוגל מפרסמת את רשימות סיכום השנה במנוע החיפוש, אז על מי מחפשים הכי הרבה אינפורמציה בגוגל, מה הסיפור שהכי בער בכם השנה, וגם איפה ממוקמת גל גדות שלנו בכל החיפוש הזה, נגיד שלום לגיא שחר. שלום שלום, ספוילר, ממוקמת די גבוה. טוב, קודם כל אנחנו נתחיל בנושא עצמו. גוגל מפרסמת כל שנה באתר שנקרא trends.google.com את נושאי החיפוש הכי חמים שהיו השנה, וזה אומר הרבה, כי זה אומר מה חיפשנו באמת. הרי היום כבר אף אחד לא מקיש כתובת של אתר, כולם מחפשים בגוגל ונכנסים, זאת אומרת שמה שהם מחפשים הכי הרבה זה מה שבעצם אנשים רוצים לדעת. אז אם אנחנו מסתכלים קצת בישראל, אז עשרת החיפושים הגדולים של 2017, ותכף נראה את זה, זה בעצם אמיר פרישר גוטמן, אמנם בנסיבות, כמובן זכרו לברכה, בנסיבות לא כל כך טובות. במקום השני, אנחנו רואים סטאצ רויאל בצורה מאוד מאוד מפתיעה. מה ש... יש לכם מושג מה זה אומר, אגב? לא, לא, תגלה לנו. אז אני אסביר. יכולים לחפש בגוגל. סטאצ רויאל זה בעצם סטטיסטיקות על משחק קלאש רויאל, משחק מאוד מאוד נפוץ בישראל, מאוד מבוקש. ובמקום השלישי היה שם את 10 אצבעות, שזה אתר ללימוד מתמטיקה. אני חושב שזו בשורה די טובה. מקסים. רביעי חמישי, אגב, שירים, של סטטיק ובנאל. מקסים. שניהם. כן, כן. יהיה נמשיך הלאה, אנחנו נראה שבחדשות עדיין שובר על המקום הראשון, אמיר פרישר גוטמן, זכרו לברכה. במקום השני, שלומית מלכה, מי שזוכר שהיא נפלה מהקורקינט, זה נכון. הביא אותה לכותרות. במקום שלישי, לוסי דובינצ'יק. ברביעי, יש את הספינר. הספינר שאתם זוכרים כבר שכולם... שכבר ילדים כבר התחילים מאס להם ממנו. נכון, נכון. עכשיו אם נמשיך, אז הרבה אנשים מחפשים, פונים לגוגל כדי לדעת איך עושים דברים. איך עושים דברים. אז השאלה איך שמתחילה, בעצם שמתחילים מילת חיפוש בגוגל עם המילה איך, הם יודעים שהמטרה שלך היא לדעת את זה. והמקום הראשון זה איך להכין סליים. שוב, שאלה, אתם יודעים מה זה סליים? ברור, מאחיינים שלי. מה זה סליים? זה הג'לי המגעיל הזה שנדבק לידיים ולא נדבק לכלום. יפה, אנחנו רואים, זה בעצם משתמשים שם באבקת כביסה ודבק לרוב. זה בעצם עושה איזה משהו גוי כזה שכיף לשחק איתו. וזה, אגב, מעיד שרוב מילות החיפוש שאנחנו בעצם רואים באינטרנט, ילדים, כן, בני נוער מחפשים, וזה משפיע על גוגל ברמות הכי גבוהות. אז מה עם גלגדות שלנו? איפה היא ממוקמת בחיפוש? אז גלגדות, האנשים ש... מבחינת האנשים שהכי חיפשו ברמה הגלובלית, אפשר למי שנכנס לאתר של הטרנדים, יראה גם ברמה הישראלית וגם ברמה העולמית, שגלגדות נמצאת במקום השישי, שזה מאוד מאוד מכובד. בחיפוש העולמי. בחיפוש העולמי. מכלל האנשים, בשחקנים. בעולם. עקפה את מלניה טראמפ. כן, כן, היא עקפה את מלניה טראמפ, רגע, ובשחקנים במקום שלישי. רגע, אני חייבת להבין, ברובריקה של השחקנים או מכלל האנשים לא, בעולם? לא, מכלל האנשים. וואו. במקום, בשחקנים במקום שלוש. מקום שלישי, וואו, מכובד מטורף, מאוד. מטורף. גלגדות שלנו. בהחלט, אגב, בהחלט, מטורף. אגב, בתחום שלי ככה יותר, מי שרוצה לדעת, הסמארטפונים, מי שכובש את הטבלה, והוא גם בראש החיפושים העולמיים, זה אייפון 8, אחריו אייפון X, כן. נינטנדו סוויץ', כל האביזרים האלה, על ידי גוגל אפשר לדעת מי חיפש מה, והכי הרבה. תיכנסו ותראו. מי באישים בארץ? מדהים. זה אנחנו נבדוק עוד בהמשך, אבל גיא שחר, תודה רבה לך. תודה לך.